בחודשיים וחצי האחרונים אנחנו רואים שנפרמה הסולידריות הישראלית, אולי המרכיב החשוב ביותר ביכולת שלנו להתמודד עם האתגרים הענקים. נאמר פה בלא מעט הזדמנויות בשבועות האחרונים שאנחנו נמצאים במציאות הביטחונית החמורה ביותר בחמישים שנים האחרונות. התפתחויות חמורות מאוד שראש הממשלה ושר הביטחון מכירים אותם, גם מול האיום האיראני, גם מול האיום הלבנוני, שראינו בשבוע שעבר את הפיגוע החמור ביותר מאז 2006, שהסתיים ללא תגובה ישראלית. רואים את האירועים החמורים ברצועת עזה, שמסתיימים ללא תגובה ישראלית ופגיעה חמורה מאוד בהרתעה הישראלית. בהמשך, אני מבין שאמורים להביא לפה חוק עוקף גיוס. אני אומר את זה ולא בפעם הראשונה, שאם יעבור חוק כזה, זאת תהיה טרגדיה לחברה הישראלית, זאת תהיה פגיעה אנושה בצה"ל כצבא עם, וזאת תהיה שגיאה אחת יותר מדי. אני מציע להימנע מהטעות הזאת ולחשוב לעומק מה יהיה המשמעות שלה. מה שדרוש היום זה לעצור את פרימת הסולידריות הישראלית, לחזק את החוסן החברתי, להתמקד מול האתגרים הביטחוניים, חיזבאללה, פלסטינים, איראן, לעצור את ההידרדרות הכלכלית ולחזק את אמון השלטון במערכות, בעיקר בצה"ל, משטרת ישראל. כל מה שאמרתי בעיניי הרבה יותר חשוב מהרפורמה המשפטית, ולכן זה כמעט הדקה ה-90 להתעשתות ולמיקוד בדבר הנכון.